יורשה לי, כמו שאומרים המנהיגים. אני הכרתי את אורי גלר, זה היה בזמן היפה שהייתי צעיר ומאוהב ומלא חלומות. הזמן הזה, הזמן שהצעירות הזאת, זאת ארץ אחרת, מדברים שם בשפה אחרת. חייבים להבין את זה. הייתי מלא אמונה. עכשיו, יהודי צריך להאמין במשהו, אני האמנתי באורי. ואני עדיין באיזה מקום מאמין בו, לא בטווח של פרפורמר וקוסם, אלא בטווח האינטלקטואלי שהוא עצמו לא מכיר בו. הוא עשה דברים שלא יכולתי להסביר אותם, כמו הרבה מנהיגים שלנו. הוא עשה דברים שהייתי, שהשתעיתי, אמרתי, וואו, אבל צריכים לחשוב שהייתי בן 21-22, וזאת ארץ אחרת. בגלל זה הרבה ילדים נהרגים בגיל 20, אבל בגיל 40 אין להם כלום בימ"חים, אתה מבין? אז בארץ הזאת, נורית אשתי הראשונה החוקית, ואני היינו חברים מאוד טובים של אורי ושל שולחן, את החבורה כזאת. וישבנו ערב אחד אצל שולחן, זה היה יום ההולדת שלי. וביום ההולדת שלי כתבתי שיר לעצמי, נרקיסיסט, כמו שצריך, וכתבתי שיר מסוים. ואז, אחרי שכתבתי את השיר וקראתי אותו לנורית, הייתה מקבלת מיגרנות מהשירים שלי, באנו לבית של שולה ואבי, הוא אמר לי, תעצום את העיניים, ועצמתי את העיניים, הוא אמר לי, 22, אמא שלך. השיר שכתבתי נקרא 22, אני בן 22, ואומרים שמיום ליום אני דומה לאימי בשעתה, לשעתה ולמותה. לא היה לאורי שום דרך לדעת שהשיר הזה נכתב ביום הולדת, השיר לא היה עליי, ואחרי זה כבר מה שקרה, זה שום דבר לא היה יותר חזק מזה. זה היה משהו הכי קרוב לסיאנס עם מתים. וכיוון שהקשר עם אמי מאוד בעייתי, כתבתי על זה תשעה יקרה, הרבה מאוד עמודים, זה היה התחלת הטיפול שלי בקשר, אם נקרא, בסיאנס הבלתי נדלה. זה שאחר כך הוא העביר את שולחן לגלגול קודם ודיברה רוסית, רוסית במבטא של חבינסקי, זה לא עניין אותי יותר. אם זה לא מספיק לך, באנו הביתה, נורית ואני, והיה לנו איזה ריב אוהבים. בריב הזה, אני טענתי שאורי, לפי דעתי, הוא פנומנה, אם תרצה נחזור על זה, אורי הוא תופעה, קודם כל. ונורית אמרה שהוא מאחז עיניים, משהו כזה. באותו רגע הייתה הפסקת חשמל בבית, וארבע כוסות התפוצצו לרסיסים בבר של המראות שהיה אז. תשמע, ידידי, אתה עושה אחד ועוד אחד ועוד אחד, יוצא לך שש. ואז היו לו הרבה שיחות נפש עם אורי, שבו הבנתי שהוא פנומנה. כלומר, הוא תופעה, והצרה היא שהוא לא יכול להסביר את התופעה שהוא. לפיכך הוא לפעמים חטא קצת בחטא היוהרה ובלהיות סלב במקום שהוא לא, אבל אין לי ספק שהוא תופעה. תופעה רגשית או תופעה פרנורמלית? כי הוא גם, יש משהו באישיות שלו שנראה... זה שהכל נהדר והכל נפלא והכל הולך בקלות אם רק רוצים. כולנו רוצים להתחתן עם דבר כזה, או לא? אפילו אתמול בטלפון סיפרת לו על הספר החדש, הוא אומר, תעצום את העיניים, זה יהיה רב מחר, מיליונים יקנו אותם, אמרתי, אורי. כן, הוא אופטימיסט, הוא יכול להיות מאוד עצוב גם, אבל אני מדבר איתך על שהיינו בני 20. ולמה אורי הוא פנומנה? כי כשהייתי בן 21, וכמו אז אני הייתי אתאיסט, אני לא מאמין בשום אל שמעניש או נותן לנו עולמות אחרים. לצערי, אני אתאיסט ומשום כך אדם בודד מאוד. ואורי נתן לי להאמין, בלי שיכולתי לנסח את זה, מה שקראתי שנים אחר כך אצל אלברט איינשטיין. ואלברט איינשטיין, שהיה כאילו גם דתי, הוא אמר, אלברט איינשטיין אמר שלהאמין שמה שהיכולת המשעממת שלנו לא תופסת, אמנם קיים ומגלה את עצמו בצורות הכי נפלאות בעולם, זה שורש הדת האמיתית. וכיוון שאני שמאלן וספקן, אז מאורי התחיל לי העניין הזה שאני כל הזמן פתוח להאמין שמה שאני לא מבין ומה שאני לא מרגיש קיים. ובלי הדבר הקטן הזה אי אפשר לחיות, אדוני. בגלל זה אורי הוא מעל ומעבר לדעתי לקוסם. הצרה היא שהוא יחצן מאוד עלוב של עצמו, אתה יודע, אבל אני חושב שהוא הרבה יותר ממה שאנשים נוטים לחשוב שהוא. לא, כי מנהל הבנק שלו יחלוק עליך, מבחינתו הוא יחצן...
לא, אני אומר שאם נגיד הוא... אה, מלבורו. בסדר עד עכשיו? מצוין. מצוין ו... מייצר קו אחר לגמרי של התייחסות לתופעה. לא, תשמע, תשמע, הכי קל, כמו בבלד על אורי גלר, שבסך הכל היא בלד על טובת לב, הוא יזיז את הביגמן לפריז וכן הלאה. אני הייתי באמריקה בתקופה שבה מייקל ג'קסון הורשע בכל מיני דברים כאלה ואחרים, ובהתחלה נורא כעסתי על אורי שאיכשהו ראה אותו כחבר מפעם. אחרי זה הבנתי ששניהם מייצגים אותו דבר. שניהם מייצגים קצוות אנושיים. אורי מייצג, בלי שהוא יודע את זה, את הגבולות של הפרנורמליות הלא אקדמית. לפעמים הוא עצמו לא מבין מה הוא אומר, והרבה פעמים הוא אמר לי דברים שהתגשמו. כמו שהוא קרא שיר של אישה בכתב יד בבית שלי. מייקל ג'קסון מסמן לאמריקאים את הצעירות הנצחית. הוא אומרים, אני... כל אמריקא או אמריקאית, כל אמריקאית רוצה להיראות כוסית, לובש את בגדים של הבת שלה, אמריקאי עוברים ניתוחים, אבל הם לא משוגעים כמו הוא. אתה מבין? תראו את מייקל ג'קסון, הוא מטורף. אז זה עושה אותם נורמליים. אבל ברגע שאנחנו מסמנים את אורי כקו פארה-פסיכולוגי, שאכן, מי יודע, אולי אנחנו כן יכולים למצוא קשרים אמיתיים, אולי אנחנו כן יכולים... זה נותן תקווה לאדם חסר אל. כמה הוא נפל או צמח בתור תקופה שהייתה צריכה אותו, שהתאים לה שהוא יצמח? הוא צמח ב-70s, שאתה יודע, אני קורא לזה סוף שנות החמלה, כי ב-80s וה-90s כבר התחילו אנשים להיות חמדניים וחסרי חמלה וסמים קשים. אני זוכר שאנחנו נסענו מקיבוץ לקיבוץ, שולה חן שר איזה שיר, אני קראתי מהשירים הראשונים שלו, ואורי היה עושה את התעלולים שלו. שתקרא לזה תעלולים, תקרא לזה ניסים, לא יודע מה. ואני הרגשתי שיש לאיש הזה, מלבד העניין של פרפורמים, איזה חזון. כלומר, כולנו רוצים שיאמינו לנו. ואני בחרתי להאמין לאורי. כי הרבה עוד זה נורא קל לזלזל ולהגיד, תראו, יש להם חוט, יש להם ציפור, זה עכבר עשה את זה. החמלה האנושית מבקשת שאם אנחנו מבינים משהו, נהיה מספיק רגישים לקבל את זה. והדוגמאות שאורי נתן לי, עוד דבר שהוא עשה, ולעולם אני, זה עוד ריב שהיה לי עם אשתי הראשונה, אנחנו לא רבים כבר 40 שנה, אבל... הוא לקח אותי ואותה, אבל לא זוכר אם זה היה אולי שלום חנוך, עוד מישהו מהחבר'ה שלנו, והוא נסע עם עיניים עצומות, שבדקנו שהן עצומות, מהבית שלנו ברמת גן עד האוניברסיטה בתל אביב ובחזרה. זו הייתה נסיעה מסוכנת, לא אחראית, אבל אין לי ספק שהוא נהג בעיניים עצומות. הוא עשה את זה גם לאדון פקר, והנה גם ל... הוא עושה את זה. בסדר, עכשיו, לבוא ול... אם תקח אותו עם הרגליים, תלטל אותו, יפלו לו שני שקלים לרצפה, אולי כן הוא עושה את זה תעלול. אבל אני ראיתי את דיוויד קופרפילד. דרך אגב, המשיכה שלי לאנשים כמו אורי, לא מבחינה פיזית, אלא מבחינה רוחנית, היא התחילה מגיל צעיר מאוד. אני מאוד אהבתי את הודיני. כי מסיבות ביוגרפיות, הייתה לי ילדות מאוד מאוד בעייתית. ואחרי זה כל החיים שלי אני נכנס למלכודות רק כדי לברוח מהן. ושזה, אורי היה מין... שארית של הודיני, זה בדל של הודיני בשבילי. הייתה איזו תקופה שהוא קראתי להודיני. אתה פגשת אצלו את צדדים יותר קשים או כואבים או מסוכסכים ממה שה... תראה, זה ערוץ 2 ו... אין כאלה דברים. כן, אני אומר, אם זה היה קובי מידן הייתי עושה כאילו... אבל אני חושב שלאורי הייתה ילדות לא כל כך קלה. יחסי משפחה די סבוכים, הוא מעולם לא נכנס לשם. הוא מעולם לא נכנס לשם. לדעתי הוא היה ילד בודד, ואחרי זה נער בודד. וגם באנגליה, תראה, הוא חי באיזה שייר, יורקשייר, לא יודע איפה הוא חי באיזה מקום עם המון דונמים. וזה עוד דבר שהוא ומייקל ג'קסון יכולים בהחלט להתחלק בו, אתה יודע. יש לי המון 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 אוהבים וחברים, אין לי אף חבר.